קראתי את השיר של אוקונור, שכתב לה פרינס, שזה אותי מחזיר לאהבתי הראשונה, ששברה את ליבי. ואני מאמין במוזיקה, כל כך במוזיקה, אני מאמין שכשהורי נפרדו, ושהיא עזבה אותי, אני לא זוכר מתי זה היה, באיזה יום, אני זוכר את השיר שהיה ברדיו, השיר הזה היה ברדיו, וזה הכוח של המוזיקה. היא עוטפת כזה, דעת, אסוטיאציות. וזה שיר, איפשהו אני מבקש לשיר, שתשיר אותו כאילו בשבילי גם, דעת, מנטור, אבל אני גם בן אדם. והשיר הזה מחזיר אותי לשבר הזה הגדול בכלל, שכל המושג אהבה. והוא שיר יפה יפה, ואני בטוח שאת יכולי לעשות אותו כמו שרוני עושה אותו. ואני אמין שהרבה אשים בבית, דעת. נורא התרגשו. הוא גם שקט, הוא גם בלד אהובנים, המון עוצמה והמון עומק. ואת זקוקה בעיניי עכשיו כעכשיו גילו, דעת כאלה שירים. It's been 7 hours and 15 days since you took your love away. I go out every night and I sleep all day since you took your love away. וכאן עושים שינוי בעיבוד, וכאן יהיה כאילו ממש פוגו. ואז אני, this you've been gone. אני צריכה להתרגל אליך. זה ייקח לי עוד קצת זמן. איפה היינו? אני ממש יכולה להמשיך לשיר עכשיו. את רואה לה, זה מבחן כזה. אל תעשה לי את זה על הבמה. בית מה אני עברתי בפרוט שלי? לא. בהתחלה אורי הרח, הייתי עומד עם סמלה, ועפתי בפרדס, והיו מפני תפוזים 100 בשנייה. שאלוהים ברד, ככה אנשים נשמע. תתרגלי, שוב. התחלה. כן. רגע. אני צריך להגיד, לא, צריך לצחוק, לא בצייטקאסט. Since you've been gone, I can do whatever I want. I can see whomever I choose. I can eat my dinner in a fancy מתרגש מיום שבת, אני רוצה לראות מה העם מרגיש. או כמה אני רחוק מהעם, דעת. אם אני שייך למיעוט, דעת. מאוד מאוד מצומצם, או שאני, דעת, הולך לראות משהו מאוד גדול עם העם. כי זה יהיה, בשמי, זה ניצחון גדול מאוד, תביני. העונה הראשונה היה המון אווירה של חפלות. באמת, המון היה, נכון, היה המון שירים מזרחיים ומחרוזות, והעונה יש משהו הרבה יותר רף, הרבה יותר, אם תרצי, כדוקומנטרי. ואם יבחרו בך להעלות, תשמעי, זה ניצחון שלי. באמת היסטרי. שלך, קודם כל, לפניי כמובן, אבל דרכך, הצוג של צינור, שמשהו קרה, העונה, משהו נורא יפה בעיניי. אם הביצוע יהיה טוב, אבל ככה או ככה, זה הכי חשוב, כאילו. כן.